עולמים ועל תנחם של ידוחה עמים אלוהים דוחה עמים כולם תשמחו וירננו לעומים כי תשפוט עמים משל עולמים ועל תנחם של ידוחה עמים נתנה יבולם ולכנו אלוהים סימן תקי"י, סעיף א', מוללים מלילות ומפרחים קטניות כדרכן ביום טוב, ומנפח מעט מעט ואוכל, ואפילו בקנון ותמחוי, אבל לא בטבלה ולא בנפה ולא בקברה. ביום שבת מלאכת דש אסורה מן התורה, חייבים עליה סקילה, ולא רק אדם שמפרק את החיטה מהקליפה מהמוץ, אלא גם אדם שסוחט זיתים, סוחט ענבים, בכולם יש איסור גמור מן התורה. כך גם אדם שחולב, גם החליבה מפרק תולדה של דש, וגם בזה יש איסור גמור מן התורה. גם אדם שרוצה לאכול בוטנים, רוצה לקחת מלוא חופן ולרסק את הבוטנים ביד, אין יותר. למדנו בהלכות שבת סימן שי"ט סעיף ו' שמותר למלול מעט בראשי אצבעותיו. יכול לקחת את הבוטנים, למעוך אותם בידו בראשי אצבעותיו, זה מותר. אבל משהו רגיל לעשות בחול, לקחת מלוא חופן ולמעוך אותם בשתי ידיו כדי לפרק אותם בצורה כזו, בשבת הדבר אסור. כאן יום טוב מלאכת דש מהתורה מותרת לפי הרמב״ם ומרן, כיוון שזה אוכל נפש, אלא כל האיסור רק מדרבנן. חכמים אסרו לבוא ולעשות הרבה לצורך ימי החול, אבל לבוא ולעשות לצורך יום טוב מותר, גם אם הוא ייקח מלוא חופן בוטנים וימלול אותם בשתי ידיו, גם זה מותר בלכתחילה אפילו בקנון ותמחוי, אבל לא יעשה את זה לא בטבלה ולא בנפה ולא בקברה, להפריד בין האוכל לפסולת, בזה אין היתר. אחרי שהוא עושה בשתי ידיים, הוא צריך גם להוציא את הקליפה הדקה. מה עושים בחול? איך אדם מוציא את הקליפה הדקה? מנפח גוף אחד ומעיף את הקליפה הדקה. ביום טוב, גם זה מותר בלכתחילה, כך שיש לנו כולה גדולה בכל זה. הוא הדין גם בחומוס ירוק. בימים האלה מי שילך לעיר העתיקה יכול למצוא אשכול של חומוס, עדיין זה ירוק, בערבית קוראים לזה חמלה מלאנה. גם זה ביום טוב שונה בשבת. בשבת אסור לך לקחת את כל האשכול הזה ולמעוך אותו ביד, תודה, כדי להוציא ממנו את החומוס הירוק. אלא גם שם מותר רק לקחת את האשכול הזה ולפרק אותו בראשי אצבעותיו. יום טוב, קל, כמו שאמרנו מלאכת דש, אוכל נפש ולכן מותר ביום טוב. אתה יכול לקחת את האשכול הזה של החומוס, אתה יכול בשתי ידיים לעשות את המעיכה הזו, ואז החומוס הירוק נופל לצלחת, הוא יכול לשבת ולאכול. יש לנו את היתר הזה גם בדבר הזה, וכן כל כיוצא בהם. אבל חוץ מזה, בדברים אחרים מלאכת דש, לא רק בדברים דאורייתא, אלא גם הדברים שאסורים מדרבנן, יום טוב ושבת שווים. אז כמו שאסרנו לסחוט את הענבים, לעשות מיץ ענבים בשבת, כמו שאסור לסחוט מיץ תפוזים, מיץ אשכוליות וכיוצא בהם, כך גם פה לענייננו. מרן כתב בסימן שק סעיף א', דברים, פירות או ירקות שאף אחד לא סוחט מהם
אף אחד לא עושה מהם מיץ, אותם מותר לשחות בשבת או ביום טוב. אז גם ביום טוב ואין לנו צד היתר בדבר. אנשים לא הולכים לקחת ירק שנקרא קולורבי לשחות אותו. מי עושה דבר כזה? מי שמעת מימיך? מישהו מוכר מיץ קולורבי? לא. ולכן אם מישהו ירצה לקחת ובידו למעוך ולשחות את המיץ, מותר. או יש לנו עוזרדין בלשון המשנה, חבוש. אדם ייקח את החבוש הזה וישחט, יוצאים ממנו מיץ, מותר. אף אחד לא לוקח את החבוש הזה ועושה מזה מיץ. דברים כאלה מותר לכתחילה לשחות אותם גם ביום שבת, ועדין גם ביום טוב. אמנם היום בדור שלנו יש חנות של הטבעונים. בחנות של הטבעונים מה שאתה רוצה הכל יש. אתה נכנס, אתה רוצה להזמין כוס מיץ חבוש או דבר אחר, כל אחד יש לו כמובן תעריף אחר, כי כל אחד יש לו מחיר אחר בקנייה, אבל עדיין החנות הזו לא תאסור עלינו את הדבר. מה שחכמנו גזרו, דבר שדומה לענבים. כל העולם סוחטים ענבים ועושים יין או מיץ ענבים. דבר דומה, כשיש לאנשים עודף תפוזים, סוחטים ועושים מיץ ענבים, מיץ תפוזים, מיץ אשכוליות, או בפרס, יש להם הרבה אבטיחים, אז הם סוחטים ועושים מיץ אבטיח, וכן על זה הדרך. אבל אף אחד לא הולך לעשות מהחבוש, מהספרג'ל, אף אחד לא הולך לעשות מיץ, אפילו אם אין לנו בשפע, אנשים לא רגילים בזה. מה שאותם האנשים בחנויות של הטבעונים עושים, אלה אנשים משונים שמהם אין ראיה ומהם לא נוכל לקחת דוגמה כדי לאסור. איך הגדיר אותם מורנו חכם בן ציון? הוא אמר, האנשים האלה אנשים בריאים שמתנהגים כמו חולים. אתה הולך לשם לחנות הזו, מה אתה שומע אותם? הרופא אמר, זה בריא, זה כך, זה. מה לך ולרופא? אתה אדם בריא, נכון? מה אכפת לי מה אמר הרופא? מה זה חשוב לי? אבל הם חיים על התקן כאילו הוא בר מינן, חולה אנוש, וכל דבר שהרופא אומר, המיץ הזה כך והמיץ הזה כך וכן על זה הדרך. אז אלה אנשים משונים מן הבריאות, לא על פי מה שהם עושים ונוהגים חכמנו גזרו את הגזרות, לא, אלא חכמנו גזרו מה שהווה ומצוי אצל האנשים. ולכן אותם הדברים הבודדים היוצאים מן הכלל שהותר בשבת קל וחומר ביום טוב, אבל לשחות תפוזים וכיוצא בהם, הדבר אסור, אין היתר בדבר. תראו בספר שמירת שבת כהלכתה בשם הרב אוירבך, חלקת יעקב, הרב פרנק, כמעט כל חכמי דורנו הדגישו את הנושא גם במיץ תפוזים. היחיד שחולק עליהם הוא הגאון הרב משאש, בספרו הוא מדייק מדברי בעל הלכות גדולות ורב היי גאון להתיר, ולכן דעתו מותר לשחות תפוזים ביום טוב. למה? כי התפוז, אם אתה שוחט אותו יום קודם, הטעם שלו לא כל כך טוב. כשהוא טרי טרי, הטעם שלו מצוין. אחרי יום הוא נעשה יותר חמוץ, הוא נעשה חמצמץ, ולכן הוא מדייק מדברי בג להקל בדבר. אבל המהריל דן לגבי שחיטת שקדים, והמהריל אוסר. וכל האחרונים, הים של שלמה, מגן אברהם, כל האחרונים העתיקו להלכה את דברי המהריל, ולכן קשה לנו לסמוך להקל בדבר. אין יותר בכל זה, תראו תשובה באבי עומר חלק ח' גם בהליכות עולם חלק ד', בכמה מקומות האבא הביא את דברי הפוסקים שהחמירו ואסרו בדבר, וכך המסקנה למעשה שאין לנו צד כולה, אין לנו היתר לבוא ולשחות מאותם התפוזים. יש לך מעט, הרבה, זה לא משנה, מי שרוצה לשתות מיץ שישחט את זה מערב יום טוב. יש לנו ברוך השם מקרר, והמקרר יחסית הוא שומר די טוב את המיצים האלה, ולכן אין לנו כולה, אין לנו יותר, אפילו במסחטה ידנית כל זה אסור לגמרי מכל וכל. אבל לשחות, לעשות את מלאכת דישה, מפרק תולדה של דש בחליבה, מה שמותר בשבת על ידי גוי, מותר לך תחילה גם ביום טוב, תביא את הגוי,
הגוי החלוב ללא כל הגבלה, אין לנו את הבעיה של איסור אמירה לגוי. כיוון שיש כאן צער בעלי חיים, אם יותר מיממה לא יחלבו אותה. ולכן חכמנו לא גזרו בזה, הדבר מותר בלכתחילה לחלוב על ידי גוי את הבהמה. אישה שיש לה עודף חלב, אם התינוק יונק רגיל ואין לה עודף, אז אין לה גם שאלות. התינוק יונק והכל בסדר. הבעיה מתחילה כשהתינוק שותה מעט מהחלב ונרדם. יש לה גודש, הגודש הזה יכול לגרום לצער נורא, אז גם לאותה האישה יש לה את דרכי היתר ביונתו, מה שיש גם בשבת. דבר הראשון, יכולה להיכנס לאמבטיה ולחלוב לאיבוד. זו האפשרות הראשונה. אפשרות שנייה, יכולה יחד עם חברתה, שניים ועשאוה פטורים. התורה אמרה לנו, נפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ בעשותה. מה זה בעשותה? יחיד ועשאה חייו, שניים ועשאוה פטורים. אין איסור מן התורה, זה יורד דרבנן. ולכן, אם קשה לה, זה מכביד עליה חלב, כשהיא באה יחד עם חברתה וחולבת, אפילו אם זה לא ישפך לאיבוד, זה יורד לדרבנן, שתניח את זה במקרר, אולי הילד ירצה לשתות מהבקבוק, לפעמים הוא מתעורר והוא רעב והוא רוצה, ולפעמים הבקבוק הזה יכול להועיל לו. כל זה בתחילת השבת או בתחילת החג. אבל אם היא באה לשאול אותנו ביום שבת בשעה 19:00, סמוך ליציאת השבת, שם אנחנו נצטרך להחמיר קצת, שתחכה בסבלנות עוד כמה דקות יהיה צאת הכוכבים, זה עדיף יותר. אבל כשמכביד עליה הדבר, כמו שאמרנו קודם לגבי ליל שבת, ליל החג וכיוצא בזה, אין לנו בעיה להתיר לה על ידי שתי נשים שעשו את החליבה. זאת ועוד, בירושלים עיר הקודש יש לנו עוד פתרון טכני. כמו שיש בנק הדם, בירושלים יש בנק החלב. יש בחמישה נקודות בירושלים, מקבלים מאותן הנשים שיש להן עודף חלב, בשמחה רבה מקבלים מהן את החלב, ומעבירים את זה בהקדם לתינוקות אחרות. יש תינוקות שהאימא שלהן אין לה חלב כמעט, או שיש לה מעט, והם זקוקים מאוד, אותם התינוקות, לאותו חלב אם, זה הדבר הבריא יותר מכל דבר אחר. שוב, היא חולבת אמנם בליל שבת, אבל התינוק ישתה את זה ביום השבת עצמו, וזה מתקרב לעניין של פיקוח נפש. הרבה פעמים אותם התינוקות, אם לוקחים מטרנה או דברים אחרים, מתחילים או שלשולים, מכאות, או שניהם ביחד, ולכן לפעמים זה בגדר פיקוח נפש, ולכן שם אין שום בעיה, יכולה לחלוב ולהעביר את החלב שלה לבנק החלב. אבל לא בכל מקום יש בנק החלב. אם האישה הזו גרה בתל אביב, בצפון תל אביב, צפון תל אביב שם אין בנק החלב. בשביל מה צריכים שם בנק החלב? בשביל הכלבים, החתולים, לא צריכים חלב. אוכלים בשר. ולכן שם אין את האפשרות הזו, יש את האפשרויות האחרות שאמרנו קודם, אבל כאן בירושלים יש לנו עוד אפשרות נוספת כדי להתיר לאותה אישה לחלוב ולהקל מעליה את החלב שבדדיה. גם כשיתרנו לחלוב, אך ורק מחלבה ידנית ולא משאבה חשמלית. משאבה חשמלית אין היתר להשתמש בה, לא בשבת ולא ביום טוב. ולכן שתיגש ליד שרה, ביד שרה יש להם עדיין את המשאבה הידנית, עדיין זה קיים, שתלך ותיקח את זה. כאן הפעולה הזו מיותרת. אם זה בגדר פיקוח נפש, צריך מהר מהר דברים מסוימים, אז אתה עושה אלה ברכב, אלה בסוסים, אנחנו מתירים גם מלאכות דאורייתא בלי בעיה. אבל כאן אפשר את אותו דבר לעשות במקום השאבה חשמלית, אפשר לעשות על ידי משאבה ידנית, ולכן הדבר אסור. ולא רק היא, אלא הדוגמה הזו היא וכיוצא בה. גם אם תעשה את הפעולה הזו על ידי שעון שבת, עדיין הדבר אסור. כי בשעה שהשעון הדליק את המשאבה, המשאבה דולקת.
אבל עדיין זה לא שואב כלום. היא צריכה להצמיד את זה על הפטמה כדי להתחיל לשאוב. אז ההצמדה היא הבעיה שיש בה את אותו דבר, אותה המלאכה. זאת ועוד, לפעמים החליבה הזו גורמת לתצרוכת עוד קצת זרם, שזה עבד על ריק. זה משך שאב מעט זרם, כשהיא מצמידה את זה אולי זה שואב קצת יותר זרם, לכן כדאי להיזהר, עדיף יותר שתשאב את הכל על ידי משאבה ידנית ולא על ידי משאבה חשמלית. ולא רק זה, אפילו בחולה שיש בו סכנה, עד כמה שניתן, עד כמה שאפשר, צריך לצמצם, כמו שלמדנו בסימן שין כפחי צעיף תזיין, שם הדוגמה של התאנים, כשאדם בא לכתוב תאנה לחולה שיש בו סכנה, גם שם הרן הגביל אותנו שיעשה כמה שפחות מלאכות וחילולי שבת, הוא עדין גם פה. ולכן בכל בתי חולים, אם הם צריכים את המד חום כדי שהחולה ימדוד את החום וידעו מה קורה, שיעשה את הדברים, מותר לך תחילה, אבל יש מד חום מכספית ולא מד חום דיגיטלי שהוא אלקטרוני, שם אסור להשתמש בו. אין ברירה, אין לך דבר אחר, ויש חולה שיש בו סכנה, פיקוח נפש מותר. אבל בלך תחילה, כשאתה יודע מראש שצריכים כמה וכמה מד חום, למה לך להביא את החדש, אם יש גם עדיין את הישן, המד חום מכספית, זה עדיף יותר, וברוך השם יש. כך עושים באמת בתי חולים דתיים, בית חולים לניאדו, שערי צדק וכיוצא בהם, כך הם עושים מדי שבת בשבתו, כך הוא הדין גם לגבי הפרט האמור, שגם בזה מן הראוי להיזהר בדבר. אסור לסחוט ענבים גם על ידי שניים, אסור לסחוט תפוזים גם על ידי שניים. רק לגבי לימון, שם אני מסכים איתך, אבל לא לגבי תפוזים. תפוזים יש מקום להחמיר, אז זה לא יהיה איסור חד רבנן, זה יהיה טרד רבנן. אנחנו יכולים לחלום על היתר שבוד ישבוד במקום מצווה. כאן אתה יכול לסחוט את הכל בערב יום טוב, מה לך ולצרות האלה. ולכן, גם אם הוא ירצה להתחכם ולסחוט על ידי שניים, אין היתר בדבר. אנשים שנמצאים בבתי מלון, יש להם בעיה עם הסחיטה של הלימון. לנו מותר, להם אסור. ולמה? אין שולחן ערוך חדש בבתי מלון, אלא הם עושים דבר יפה כדי למנוע שהחרצן של הלימון לא ייפול לסלט, אז הם עוטפים את הלימון ברשת. כשאתה סוחט, אתה עושה כאן מלאכת בורר בכלי, כמו שאסור לנפות בנפה וכברה, גם הרשת הזו מנפה עוצרת את החרצן, את הגרעין של הלימון, ולכן שם הדבר אסור. אלא לפני שהוא מתחיל לסחוט, יוריד את זה, יפרק את הרשת הזו ויסחט את הלימון כרגיל כמעשהו בחול, ולא יזדקק לרשת הזו. אלה שהם מארגנים, המנהל של המלון שמארגן כל דבר שם, כדי שישימו לב יום שישי, ערב שבת וערב יום טוב, שלא יניחו את הרשת הזו על הלימון, כדי שלא יבואו לידי ספק איסור. אליבדה כולי עלמא לעשות לימונדה, כמו שהבן איש חי המחיש לנו, שהוא לוקח וסוחט את זה על הסוכר, ורוב הלימון נספג לתוך הסוכר. אליבדה כולי עלמא, מותר, בזה אין מחלוקת. השאלה היא אם לסחוט את הלימון על כוס ריק שאין אוכל. כשזה אוכל, משקיע הבא לאוכל כאוכל דמה, אפילו ענבים מותר לסחוט על הבננה של התינוק וכיוצא בזה. על זה אין שאלה. השאלה אם בלימון יש דין מיוחד, כיוון שלא רגילים לשתות מיץ לימון, אף אחד לא שותה מיץ לימון, זה לא כמו מיץ הענבים. השאלה אם יש כאן יותר מיוחד, כמו שכתב מרן, או שנאמר לא, היום בזמן הזה העולם רגילים לנטוע פרדסים של לימון, על דעת לעשות מיץ לימון. ולכן יש שהחמירו, כבר הרדב"ז דן בזה בספרו, הוא דיבר על מצרים דאז לפני 500 שנה, שכבר אז היו נוטעים פרדסים של לימונים כדי לעשותה מיץ לימון. ואחריו שאר האחרונים והרבה אחרונים חלקו על מרן ואמרו שבמציאות החדשה יש מקום להחמיר בדבר, ולכן המחמירים עושים את הסולם שאמרת, קודם שם את הסוכר בכוס ועל זה הוא סוחט
את הלימון, או אותם שאוהבים את הלימון עם הדג. אנשים בדור שלנו לא רוצים להיות שמנים, לא רוצים להיראות עם גזרה עבה. רוצה להיראות יפה, כאילו חתן שהולך להתחתן מחר, ולכן הם לא אוהבים את השומן שיש בדג. סוחטים על זה את הלימון. מותר לך תחילה לבד כול העלמה, משקה הבא לאוכל כאוכל דמה, ומותר לך תחילה לקחת את הלימון ולסחוט על זה, אין שום בעיה. כאן זה בא לסלק את השומן, להטעים את הדג, ולכן אנחנו לא חייבים שכל הלימון הזה יספג בתוך הדג. גם אם הוא נשפח לצדדים, לא אכפת לנו, אבל הוא בא לתקן את הדג, תיקון כזה הוא מותר בלכתחילה. תראו בספר שמירת שבת כהלכתה, שם הוא מביא בשם הגאון הרב אוירבך, מביא שני דברים בסחיטת הלימון. כשהוא בא לתקן את האוכל, אפילו אם רובו לא נבלע, מותר. דבר שני, אם הוא לא בא לתקן, אז צריך שרובו יספג בתוך האוכל. ולכן, גם לגבי הלימון, שייך את הכלל שאמרנו, וכך ינהג ויעשה אדם שאוהב לאכול את הדג, אבל עם לימון. ואם הוא נמצא במלון, יאמר לבני ביתו, שיסירו לרגע את הרשת כדי שלא יקשלו באיסור בורר בכלי. איך? קשר? קשר של קיימה? מה זה של קיימה? לכמה שנים הם קשרו את זה? אז תקרא את זה. במקום להתיר, תקרא את זה. אם אתה לא רוצה להיכנס בספק איסור של מתיר, שלא יהיה לך את המתיר, אז תעשה את הקריאה. תקרא את החוט הזה כדי להסיר את הרשת, אתה יכול לעשות את זה בקלות. אבל אמרנו שבלכתחילה, אדם שהוא אחראי על מלון, כדי לא להכשיל את הקליינטים שלו, את האנשים שבאים לשם, לא כולם יודעי הלכה ולא כולם יודעים שיש בעיה לסחוט את הלימון עם הרשת הזו, ולכן עדיף שייתן הוראה בערבי שבת, בערבי ימים טובים, שלא יצפו את הלימון ברשת הזו, כדי שלא יבואו לידי ספק איסור. כן, מעיקר הדין מותר. זה נעשה כדי להוריד את זה. בלחם זה פשוט, אבל כאן הוא אומר שזה נשאר לעולם. מה עושים בחול? בחול שאין לך בעיה עם מלאכת בורר, אתה סוחט, וזה נשאר צמוד על הלימון, וזורקים אותו את שארית הלימון עם, יחד עם הקשר הזה, אף אחד לא פותח אותו. זו הערה שהוא העיר, שכאן לחברה הקשר הוא של קיימה, ולכן אמרנו שיכול לקרוע את זה כדי לצורך סחיטת הלימון. אין כאן איסור קורע, כיוון שכל זה פסיקת התלוש, זה לא קורע מנת לתפור, ולכן בכל זה יש מקום להתיר בלכתחילה. איך? זה תלוי מה אתה קורא קיימה. אם זה שלושה ימים, שבוע, יותר, אולי איסור דאורייתא אין, אבל איסור דרבנן. השאלה שלו לא על דאורייתא, אלא אולי יש כאן חשש איסור דרבנן. כן. לסחוט לימון על גבי תה, למי שהתיר למרן וסיעתו מותר, לאוסרים שאומרים שהיום מגדלים את הפרדסים על דעת לסחוט את הלימון ועושים הרבה מיץ לימון וכו', לא עושים, אז אסור גם לסחוט את זה על התה, כי משקה הבא לאוכל כאוכל דמה, ולא אם זה על גבי המשקה. אני עובר לסעיף ב', יש איסור מן התורה לברור ביום שבת. אדם שבורר ביום שבת, בורר פסולת מתוך אוכל, חייב סקילה. מתי יהיה מותר אם זה דרך אכילה? כשיש לך שלושה תנאים, והם: קודם כל בורר אוכל מתוך פסולת, תנאי שני ביד ולא בכלי, לא בנפה וכברה, תנאי האחרון שיהיה לאלתר. כל זה אמת ויציב ונכון לגבי שבת. לגבי יום טוב יש לנו את היתר של אוכל נפש, מהתורה הכל מותר, אלא מלאכת בורר כולה היא רק מדרבנן, והאיסור דרבנן הזה הקלו בו חכמים בכמה וכמה דוגמאות. דבר הראשון, אם יש לך אוכל בפסולת, לא תמיד אתה חייב לקחת דווקא את האוכל.
אם יותר נוח לך להוציא את הפסולת, אדרבה, אתה חייב להוציא רק את הפסולת מתוך האוכל. דבר שני, אתה לא חייב שזה יהיה לאלתר. בשבת צריך שיהיה דרך אכילה ולא דרך מלאכה לאלתר, הלאה וכילו, אבל מה שאין כן לגבי יום טוב, כל שזה נעשה לכבוד יום טוב, אין לנו בעיה בדבר, גם אם זה לא לאלתר. ולכן אנשים רבים שרוצים להכין סלט בליל החג, הרי הוא נשאר ער כל הלילה. כשהוא יבוא בבוקר, קשה לו לשבת להכין את הסלט. הוא חצי ישן, איך הוא יכין את הסלט? אם הוא ייקח לחתוך את הסלט, במקום לחתוך את העגבנייה, אולי הוא יחתוך את האצבעות שלו. לכן הוא רוצה להכין את הסלט כבר בלילה. משאיר את זה במקרר, מגיע בבוקר, סוחט על זה מעט לימון ומלח, ואוכל. האם מותר? כן, מותר לך תחילה. למרות שהוא לא אוכל מיד אלא אחרי 10 שעות, אף על פי כן, כל שהוא עושה את זה לכבוד יום טוב עצמו, אוכל נפש, ולכן חכמנו לא יגבילו, אין כאן חשש. לא מצד בורר ולא מצד תוחן, שני הדברים גם וגם מותרים בלכתחילה. אלה הדברים שלמדו הפוסקים מהגמרא במסכת ביצה י"ד, אלה דברי מרן, וכך המסקנה להלכה ולמעשה. ולכן, גם אדם שרוצה לפצח אגוזים, עתידים לבוא עוד מעט אורחים והוא רוצה להכין להם. אפילו אם זה לא בתוך רבע שעה, חצי שעה, אלא הוא לוקח את השקדים האלה, מפצח אותם בבוקר בשביל הצהריים לעוד 5 שעות, אפילו הכי מותר מלכתחילה. לא חייב להיות צמוד לזמן בלאלתר, אלא גם אם זה לא לאלתר, מותר מלכתחילה. אבל לא בכלי. מרן הגביל, נכון הדבר שמותר גם פסולת מתוך אוכל, אבל בכלי הדבר חמור יותר, ולכן החמרנו גם בדוגמה ההיא. מרן ממשיך, מרן מדבר לגבי החרדל שהיה בזמנם. היה מגיע החרדל, חומר גלם, היה צריך למתק את החריפות שלו קצת, היו מחבים בתוכו גחלת. ועל זה הגמרא אומרת, גחלת של עץ אסור, גחלת של מתכת מותר. זה עושה פחם ויש בו הווה אמנה לאיסור דאורייתא, ואילו בגחלת של מתכת שאינה עושה פחם, הדבר מותר, אין את דברי הגמרא, וכך המסקנה. אצלנו היום בזמן הזה החרדל שמגיע על השוק, החרדל הזה מוכן לגמרי, לא צריך לא לכבות בו גחלת של מתכת ולא של עץ, לא צריך לא את זה ולא את זה, כך שלנו כמעט ואין את הדוגמה הזו. אבל בזמנם, כמו שאמרנו להם, הייתה הבעיה, הייתה הדוגמה האמורה. ראשי הסביר למה בגחלת של מתכת מותר, כיוון שאינו עושה פחם. אבל כאן יכול להיות שהגחלת הזו אין בה שלהבת. ולכן הליבד כולעלמה בגחלת כזו אין איסור מן התורה כשאדם מחבא. אבל בחשמל שלנו, למרות שזה גחלת של מתכת, יש כאן שלהבת, יש בזה מחלוקת בין הפוסקים. לפי התוספות בשבת ממזיין זה רק לרבנם, למרות שהוא מחבא את השלהבת, אבל לפי התז ועוד בסימן רש עין ח' יש בזה חשש איסור דאורייתא, שבשלהבת לא שייך אם עושה פחם או לא. הגמרא בשבת קוף למדלת, הגמרא אוסרת לעשות גבינה גם ביום טוב. בשבת בדף צדיקי הגמרא מפרטת שם את הפרוצדורה של עשיית הגבינה. כשאתה לוקח חלב, מטפטף עליו מיץ לימון וכיוצא בזה, או שאתה מניח בו כדור קלציום ואתה עושה מהחלב גבינה, חייב משום בורר. יש בחלב חלק שומני, אתה מפריד בין החלק השומני שבחלב לבין הסיובד החלבה, וחייב מן התורה משום בורר. כאן אצלנו אסור לעשות דבר כזה ביום טוב, אלא שאין זה מן התורה, כיוון שזה אוכל נפש, אז הבורר הזה, מה שהוא הופך את החלב לגבינה, אסור מדרבנן. כך גם אסור לעשות מהחלב חמאה, גם זה אסור מדרבנן ביום טוב, כשם שאסור לעשות ביום שבת. דבר האחרון, הוא רוצה לעשות מהגבינה הרכה, מהגבינה הרזה, רוצה לעשות גבינה קשה. יש לו שטנץ,
מרובע, עגול או משולש, הוא ממלא את הגבינה שם, מקבץ חלק אל חלק. הגמרא אומרת בשבת צדיקי שחייב מהתורה משום בונה, מגבן חייב משום בונה. אז גם לגבי יום טוב, אין יותר להפוך מהגבינה הרזה לגבינה קשה בפרוצדורה הזו. כל הדברים האלה אסורים לגמרי מכל וכל. להפוך מהחלב לבן, בזה רוב האחרונים התירו. יש בזה תשובה להגאון רבנו חיים רודריגז, קורבן אישה, הבן ישחי, רבנו חיים פלאצ'י, פתח הדבי, רבים מגדולי האחרונים דנו בזה גם כאן אצלנו וגם בסימן שין קפה, והמסקנה היא להתיר. מה שינה, למה גבינה אסור לבן מותר? שם בגבינה אתה מפריד בין החלק השומני לבין הסיובד החלווה, המים שנשארים בצד. כאן לא, כאן כל החלב כולו הופך להיות מקשה אחת, הופך להיות לבן. מי שיודע, לוקחים כף גדולה של שמנת, בוחשים אותה בכוס חלב, תניח את זה במקום חם במטבח, אחרי כמה שעות החלב הופך להיות לבן. ולכן אין איסור מעיקר הדין אפילו בשבת, קל וחומר ביום טוב שאוכל נפש הותר, שאין בזה חשש איסור. כך הוא הדין גם לעשות מאבקת גלידה, לעשותה גלידה ביום החג, או יש לו פודינג, ג'ילה וכיוצא בהם, גם בהם יש את הכולה, את היתר, אתה לוקח את האבקה, מניח אותה בתוך מים רותחים, ממיס את זה, אחרי שהמים הרותחים מתקררים, מניח את זה בתוך המקרר, גם זה מותר בלכתחילה. אמנם בפוסקים יש מחלוקת, זה לא מוסכם, אבל הפוסקים שדיברו, דיברו על עשייה אחרת. אז בזמנם היו עושים את הגלידה בצורה אחרת, בשיטה אחרת. הכיצד? היה לוקח קערה גדולה שמלאה קרח. בתוכה היה מניח קערה קטנה יותר, ושם היה התמיסה של הגלידה. מסביב, הכלי הקטן מקבל את הקור מהקרח. כשהוא מערבב, כל מה שנוגע בדופן של הכלי מתחיל להיות קרוש. כל הזמן הוא מסובב עד שהכל נקרש. כאן הוא עושה את זה בידיים. היום אנחנו לא עושים בידיים, אתה מכניס את זה למקפיא, ואחרי כמה שעות זה נעשה גלידה קפואה. כאן זה בגרמה, גם מי שהחמיר מצד דין בניין לשעה, כאן הוא יודע להקל בדבר. ובפרט שהרבה פוסקים נקדו שהמסקנה בשבת למדבט או בירושלמי, שבניין לשעה לא הווה בניין. וכאן זה לא דומה לגבינה. הגבינה אתה יכול לגבן ולהניח את זה באוצר הרבה זמן. פה הגלידה וחם השמש מן המס, יהיה לך הפסקת חשמל או דבר אחר, זה לא מחזיק מעמד הרבה זמן. כאן יש פג תוקף, כמו שאומרים, כאן הגלידה הזו היא רק זמנית, ולכן מעיקר הדין אין איסור בדבר. שוב התנאי הוא שמה שהוא עושה הכל יאכל ביום החג עצמו, ואסור לו להכין את הגלידה מיום טוב לחול, קל וחומר משבת לחול, בזה הליבד כולה עלמה, אין צד היתר, אין כולה בדבר. הלילה ליל פטירתו של שמואל הנביא, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו. משה רבנו היה חשוב לפני בורא עולם, כך גם אחיו אהרון, אבל הקדוש ברוך הוא כל כך אהב את שמואל הנביא, שקל אותו כמו שניהם ביחד. אנחנו יודעים מה עשה שמואל בחייו, יש לנו את הספר שהוא כתב, אנחנו קוראים בספר שמואל א' את כל הדברים מתחילתה ועד סופה, איך הורתו ולידתו בקדושה על ידי אמו חנה הנביאה אלקנה וכו', עד הסוף, עד שזכה למשוח את דוד המלך, שמזרעו גם בעזרת השם יבוא משיח בן דוד. הוא הנהיג את עם ישראל, לא רק שהוא בפני עצמו היה גדול רב ועצום בתורה בעירת חטא, אלא הוא היה המנהיג. עד שקם שאול המלך, עד אז שמואל היה לבדו, עליו הייתה המעמסה, החובה להנהיג את עם ישראל, כמו שמסופר בתחילת ספר שמואל א'. אלא כדי שיהיה לו השפעה על עם ישראל,
הוא לא רצה להנות מאף אחד. תמיד נהנה רק מהממון שלו. למרות שהוא היה הולך להרביץ תורה בכל מקום, אדם לא נמצא בבית שלו, אפילו אחי. גם כשהוא לא היה בביתו, גם כן היה נזהר לא להנות מהאנשים, כדי שתהיה לו כל הזמן השפעה עצומה על אותם האנשים, שיוכל להדריך אותם בדרך הטובה והישרה. אלא שאמו, כשאמרה, ונתתי אל השם כל ימי חייו, המילים האלה חרצו את גורלו, והוא לא זכה לאריכות ימים, אלא רק 52 שנים, הזמן ימי חייו של הלוי בבית המקדש, ולכן ב-52 הסתלק לבית עולמו. אנחנו לא רחוקים מהציון, כאן בשכונת רמות, 5 קילומטר מאיתנו נמצאים אלקנה, חנה ובנה שמואל הנביא, כולם נמצאים שם, ודורי דורות עם ישראל נוהר בהמוניו לפקוד את הציון באותו יום, ביום היורצייט. מרן בשולחן ערוך בסימן תקופה, כשכתב לנו את הימים שראוי לצום בהם ימי פטירת הצדיקים, אחד מהימים שמרן כתב, כתב לנו את כ"ח באייר, יום פטירתו של שמואל הנביא. אבל יש גרסה אחרת שגורסים במקום כ"ח, גורסים כ"ט. אבל ברוב הכתבי יד העתיקים, ברוב הספרים, הגרסה היא כ"ח, וזה מה שאנחנו נוהגים. כל אלה שנוהגים ללכת לשם, נוהרים לשם בעיקר בכ"ח. יש כאלה מחמירים, מה הם עושים? הם לא הולכים הלילה, אלא הם הולכים לציון מחר בערב. מתפללים שם מנחה בשבע ורבע, אחרי זה הם ממשיכים ללמוד בספר שמואל או דברים אחרים, והם ממשיכים את הלימוד גם בלילה. אז ממה נפשך? אם כ"ח הוא היה בכ"ח, אם כ"ט הוא היה גם בתחילת דל כ"ט, בהליכה הזו הם פותרים את הבעיה לצאת ידי חובה לבד כול העלמה. הבעיה היחידה שיש הרבה אנשים וקשה להיכנס, צריך להיות במכון כושר שנה קודם כדי לדעת לשרוד, שלא להידחף בדוחק הזה. לכן מי שיכול ילך הלילה או מחר בבוקר, יש שם מדי יום ביומו תפילה בנצח חמה, זכותו יגן עלינו אמן ואמן. בכבוד שלמה יעלה ויבוא שמואל בן חנה. בקוראי שמו. הגבאים שלנו התחילו לשפץ את המטבח. המטבח שנים על גבי שנים, ואי אפשר היה להמשיך לקבל את השירותים הטובים במטבח, וכמובן שזה לא בחינם, אין לנו עדיין תורם שיתרום את הכל. לכן מי שיכול לעזור, תזכו למצוות. כל המצוות, גם בעניין של הרב אומר, יגידו תחנון? מחר אומרים תחנות, למה? אין עבירות. יום ירושלים היה צריך להיות היום, היה צריך להיות כזיים, לא כפחית. כן, תמשיך. 150, מי אמר? שמענו, כאן. 170. 10 סיוע אומר. 10 סיוע. 180, תזכו למצוות. מי שרוצה שיזכה לבן צדיק גדול כמו שמואל הנביא. 180, 200. 200, מי מוסיף? אחרים, סיפור אחר. 220. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וינצור את, מי זכה? ארז אחד. ארז בן? בן שרה. בן שרה שזכה במצווה. בן בתיה. ארז בן בתיה שזכה במצווה זו.
מלכה דעלמה ברכת אב יזכי התה, שיזכה לחופה בקרוב בעזרת השם, יזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. ובכלל הברכה, הוא יברך לשמור וינצור את התינוק אלעזר שמואל רחמים בן יפה מזל, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות איתנה ונאורה מעליה, זכותו של שמואל הנביא יגן בעדו, ושנזכה בעזרת השם לביאת גואל צדק, אמן ואמן. תודה. בכבוד יעלה ויבוא וידליק, אני צריך להמשיך. הרב הגיע? אני ממשיך הלאה, סעיף וו. אדם שיש לו הרבה ירקות, פעמים שהירקות קצת כמושים, מה עושים בימי החול? במסעדות או בבתי מלון יש להם מספריים גדולות והם גוזמים את אותו מקום שהירק כמוש. ביום טוב אסור לעשות כן. ולמה? הרי זה פסיקת התלוש, אתה לא חותך חלילה מהאדמה, אבל מי שיראה אותך, מי שיראה את הירקות האלה בידך, יבוא לחשוד שהאדם הזה קצר את הירקות האלה מהאדמה ביום טוב, כי כך הדרך לעשות כשקוצרים מהאדמה, הדרך הוא שגוזמים אותם בצורה הזו. ולכן מרן אומר לנו, אין גוזזים את הירק במספריים שדרכן לחותכם מהן מהמחובר. ביום שבת אסור לנו למלוח את הצנון. אדם שמולח צנון עובר על איסור דרבנן, כמו שלמדנו בסימן שין כף א'. הדרך הוא, כשרוצים לעשות כבוש מחלל, קודם מולחים את הצנון ואחר כך ממלאים אותו בצנצנת. ואדם שכובש כבשים בשבת הוא דומה כמו מבשל, כמו הבישול מתקן את הבשר, כך גם המלח והכבוש הזה הופך את הצנון למאכל טוב ונוח ורח, ולכן יש איסור דרבנן לעשות דבר כזה בכל שבת. אבל ביום טוב יש יותר. מה אתה אומר, נראה כמבשל? הרי גם הבישול עצמו ביום טוב מותר לכתחילה לגמרי, אין לנו שום בעיה, ולכן יהיה מותר בלכתחילה ללא הגבלה למלוח את הצנון. אם בצנון מותר, קל וחומר בסלט וכיוצא בו. גם אותם שמחמירים על עצמם ביום שבת והם לא מולחים את הסלט במלח לבד, אלא קודם שופכים את השמן ורק אחר כך מניחים את המלח, כל החומרה הזו שייכת לגבי שבת. ביום טוב אינם חייבים להחמיר בכל זה. בשבת, בשבת חתיכה חתיכה. אבל ביום טוב, כמו שאמרנו, אין לנו את המגבלה הזו. כן. אדם שרוצה להוציא דברי מאכל מרשות לרשות, ביומתו מותר, אוכל נפש. רק בשבת אסור לך ללכת עם הגרעינים בכיס, יש כאן איסור טלטול והוצאה. אבל לגבי יומתו הדבר מותר. אף על פי כן יש לנו עדיין הגבלה אחת, אסור לנו למלא עגלת שוק ולהביא בתוכה פירות, ירקות או משקעות. אנשים שיש להם אזכרה בחג השבועות, הם רוצים להביא לבית הכנסת משקעות או דברים אחרים, במקום שהוא ירים ביד הוא מביא את זה בעגלת שוק, והדבר אסור. ולמה? מי שיראה אותך יגיד, אתה בא כעת מעיר העתיקה, יבוא לחשוד באדם הזה שהוא החלילה עשה מקח וממכר ביום שבת או ביום טוב, ולכן גם בזה הדבר אסור. אין הבדל אם המדובר הוא בעגלת שוק או יש עגלות שנמצאות בסופרים. הוא לוקח את העגלה הזו, בעל הסופר מרשה לו, תיקח תחזיר ביום ראשון. אין דבר כזה, ביום שבת או ביום טוב אסור להשתמש בדבר הזה. גם אם שניים מסחבו את זה, עדיין לא יועיל הדבר, אסור, אין יותר. אלא יכול לקחת את זה במגש, או שיקח את הסלים הניילון, הפלסטיק, גם הם, כמו שרגילים לקחת בהם את הפרוסה של התינוק לגן, אז יכול לקחת בהם את המשקעות, להביא אותם לבית הכנסת, בזה אין שום צעד איסור. אבל בעגלת שוק הדבר אסור, גם אם האדם הזה כוונתו לשם שמיים, הוא רוצה להביא לאנשים סעודה שלישית בשבת וכיוצא בזה, אף על פי כן הדבר אסור. מרן סיים דוגמה יוצאת מן הכלל, אם הוא הזמין אורחים והאורחים כבר באו ואין לו זמן ללכת ולבוא להביא כמה פעמים במגש או בידיים, זה הדבר היחיד יהיה מותר דוגמה כזו,
לקחת גם בעגלת שוק. אבל חוץ מהדוגמה הזו, כשהוא יודע מראש את הבעיה, מן הראוי שיזהר לא לעשות כן. הקל ביותר, הפשוט ביותר, היום כמעט בכל בתי הכנסת יש לנו גם מטבח. שיביא את כל הכיבוד שהוא צריך, יביא את זה מערב יום טוב. יאמר מראש לגבאי, אני רוצה להביא, יפתח לו את המטבח, יכניס בארונות את כל מה שהוא רוצה, כדי שלא יצטרך לתרוח ביום טוב. זה מה שרצוי לעשות בלכתחילה. היום כן, היום בעגלה של התינוק יש צד יותר. פעם לפני 50 שנה אנשים היו עניים מרודים, לא היה להם כסף לקנות עגלת שוק. אז איך היו מביאים מהשוק? היה להם גם קשה להרים. היו שמים את כל הסלים בתוך העגלה של התינוק. לפעמים התינוק עצמו נמצא, שמים לו בין הרגליים, שמים לו את העגבניות או דברים אחרים. כך היה הדרך, אז באמת היה צעד להחמיר. היום אנשים כמעט ולא נזקקים לעגלת התינוק. יש אולי אחד מאלף שתמצא עדיין איזה אלטיזכן אחד, אבל בדרך כלל לוקחים היום עגלת שוק. אנשים מסודרים, יש להם עגלה מיוחדת לזה, ואנשים לא משתמשים בעגלה של התינוק, ולכן אם הוא ירצה להביא את המאכלים שלו בעגלת תינוק, להביא את זה לבית הכנסת, יש מקום להתיר. כל הדברים האלה מצויים הרבה כשיש שבת חתן, או ברית מילה וכיוצא בזה. רוצים לפעמים להביא או קוגל, או בורקס, או דברים אחרים, וכשיש ציבור גדול, זה לא איזה 200 גרם שתביא את זה ביד אחת. אלא רוצים להביא את הסיר הגדול וכיוצא בזה, שוב, אין היתר להביא את זה עם המריצה. לסבלים יש מריצה מיוחדת, והם מניחים בימי החול, מניחים על זה את הסיר הענק, והם מוליכים את זה לאן שהם רוצים. זה טוב, בימי החול יעשו מה שליבם חפץ. בשבת או ביום טוב, שניהם שווים לעניין זה, המריצה הזו אסורה בשימוש. אין יותר לעשות כן, אלא הוא רוצה להביא קוגל, שיביא את זה כמו שאמרנו, בשינוי בעגלה של תינוק וכיוצא בזה, ולא בדבר שדרכו בכך. אין הבדל אם זה איש שמביא, אישה שמביאה, בהלכות אין הבדל, גם לאישה אסור לה לחלל שבת או יום טוב, גם בה שייך את האיסור דרבנן הזה שאמרנו. ולכן אם אתם רואים איזה אדם שעושה את זה, צריך להוכיח אותו, להעיר את תשומת ליבו, שהדבר הזה אסור, שמכאן ולהבא לא יעשה כן. לפעמים הוא רוצה להביא לילדים ממתקים. ברוך השם, לומדים שעתיים, שלוש, מגיע להם ממתקים. אני לא רוצה לקפח את אותם הילדים, אבל להביא את זה באותה עגלה של הסופר או עגלת שוק, אין יותר בדבר, צריך למחות בידם. להסביר לו שהדבר נוגד את ההלכה, ואליבא דכול עלמא, הדבר הזה אסור לגמרי מכל וכל. רבי חנניה בן עקשיא אומר.